טוב, זהו מדריך קל ופשוט כיצד לבצע האק במשחק טמפל רן. איך לגרום לשחקן שלכם לרוץ בלי הפסקה כל הזמן ישר, וככה אתם יכולים בעצם לשבור את השיא. אז ניכנס לאופשנס. אתם צריכים לדאוג אתם רואים את זה צריך להיות מופעל. הברירת מחדל היא שזה יהיה קבוי, אתם צריכים לדאוג שזה יהיה דלוק. נלחץ פליי. ברגע שאתם מגיעים לפנייה הראשונה או השנייה או השלישית צריך ללחוץ 3 פעמים, והצלחתי בפעם הראשונה, וכמו שאתם רואים הוא לא הולך לפנות בזמן הקרוב לשום מקום. וזהו בעצם, זה המטרה של האק הזה. הוא ירוץ בלי הפסקה עד שתעצרו אותו. במידה ואתם באמת רוצים לעצור אותו, אז פשוט להביא אותו הצידה, וזה הכל. תהנו.